טוב, תשתיקו את עצמכם, כבר השתקתם את עצמכם, אוף, מה אני צריך? טוב, אולי אני אקליט לבד פשוט היום, אני אדבר עם עצמי, ופשוט יישארו כך, אני חושב שזה יהיה נחמד, גם עבודת העריכה תהיה הרבה יותר פשוטה. זה נכון, אבל הפרק יהיה ממש ממש מאפן. מה זה משנה? אני חושב שאנשים פשוט נהנים להקשיב לקול שלי, הוא מאוד כזה כתיפתי, יש שיגידו. בכל מקרה, יאללה טוב, אני אתחיל לספור ונראה מה תעשו עם זה הלאה. ככה, אם זה מגיע, אתם מוכנים? אני מקווה שאתם מוכנים. אני לא יודע אם אתם מוכנים כי אתם במיוט. אז תנשמו עמוק. שלוש, אני מספר לקראת הספירה לאחור. שלוש, שתיים, אחת, גו. ברוכים הבאים לגיימפוד, הפודקאסט בלוג המשחקים גיימפד, פרק 305. אני עידן זרמן, ואיתי? עידן דקל. יאיר דונין. מה שלומכם היום? בסדר גמור. בפרק נטול אופר זה. אמרת את המספר של הפרק? אמרת את המספר של הפרק, כן. אפילו צדקת במספר של הפרק. אני אפילו צדקתי, כן. אני מקצוען. אנחנו יודעים שאתה מקצוען, בגלל יש לך כל כך הרבה פודקאסטים. זה נכון, זה כידוע, זה הסימן למקצועיות. ככל שיש לך יותר פודקאסטים, ככה אתה יותר מקצוען. אתה עשית על זה גריינדינג, ועכשיו עלית ברמה? נכון. אז בנימה אופטימית זאת, משחקים? אז אני אתחיל, כי כתוב בליינאפ שאני אתחיל, לא, למרות שאני לא כתבתי אותו, ותראו איזה קטע, אני מתחיל. כצפוי, מאז הפרק קודם, המשכתי לשחק עוד בפוקמון ויולט. הרבה פחות ממה שרציתי לשחק, לא התקדמתי בו כמו שרציתי להתקדם בדיוק, למרות שידעתי ש... מגיע השבוע מידנייט סאנס והזמן משחק של פוקמון יצמצם מאוד, אבל מה לעשות, ככה יצא. בפרק קודם אנחנו דיברנו בעיקר על הבעיות הטכניות שיש למשחק כביכול, וכמה לי הן לא מאוד מפריעות כשאני משחק. כאילו לא, זה לא מאוד עקרוני בעיניי. אחרי עוד כמה שעות נוספות של משחק, אני יכול להגיד שזה עדיין לא עקרוני בעיניי, כי עדיין לא מאוד מפריעות לי הבעות טכניות. כן, יש סטאטרינג היום של האנימציות של כל מה שנמצא יותר, מרחק של יותר משלוש מטר ממך. והגרפיקה של זה נראית פחות כמו של משחק סוויץ', שמלכתחילה הרף לא כזה גבוה, ויותר כמו משחק, לא יודע, פלייסטיישן 1 כזה, עם קצת טקסטורות חדות יותר מפלייסטיישן 1 פה ושם. אבל זה... באמת לא מפריע לי יותר מדי. מה שכן אני אגיד, הדברים שמפריעים לי זה דברים שמפריעים לי כמו במשחקי פוקמון אחרים. העלילה היא תירוץ עלוב מאוד ששולח אותך לנהל דיאלוגים משעמים עם אנשים במשך שלוש שעות לפני שאשכרה משחררים אתכם להסתובב בעולם, וזה הרבה יותר כיף אחרי ששולחים אתכם להסתובב בעולם, אבל עד אז יש קטע שלהערכתי הוא נמשך בין חצי שעה ליומיים וחצי, אני לא סגור כמה זמן הייתי תקוע שם, שאתם כאילו מגיעים בפעם הראשונה לבית ספר שנמצא במרכז המפה, ואתם צריכים לדבר עם מלא מורים ומלא תלמידים, וזה מאוד מאוד משעמם, ואין לי מושג כמה זמן זה לוקח, ואתם צריכים לעבור את כל אחר הזה עד שהוא משחרר אתכם. אז זה קטע נוראי. ומאז בשעות משחק שצברתי אני גם צברתי תלונות על המפה של המשחק, שהיא כנראה המפה הכי חסרת תועלת במשחק אופן וורלד כלשהו אי פעם, וכאן תחרות קשה, כן, אבל היא מכילה ממש ממש מעט מידע, וכאילו מישהו חושב שזה רעיון טוב, אם אתם עושים זום אאוט לרמת זום הכי גדולה החוצה, אז המפה ננעלת לכיוון צפון, כאילו אתם יכולים להסתכל רק בכיוון אחד, ולעומת זאת בכל רמת זום אחרת, אז המפה פונה לכיוון שאתם פונים אליו, וזה לא יודע, נראה למישהו כמו רעיון טוב, אבל זה פשוט מונע, אני בדרך כלל טוב בהתמצאות במשחקי עולם פתוח, ופה זה מחרפן אותי לגמרי, אני לא מצליח להבין איפה אני נמצא בשום שלב, אבל אני אגיד שחוץ מהתלונות האלה, עוד משהו שאני הספקתי לעשות שלא הספקתי לעשות בפעם הקודמת שדיברנו על המשחק, זה לנסות לראשונה את הקו-אופ מוד שלו. ניסיתי לשחק ביחד עם
גיא, החלק מהקטע שפוקימון ואולט סקארלט פרסמו לגבי עצמם לפני שהם יצאו, זה שלראשונה יהיה פרי רומינג קו-אופ שאתם יכולים לטייל ביחד עם חברים בעולם של המשחק באופן חופשי ויד יד יד יד. כשהמשחק יצא והגיעו כל השמועות על הבעיות טכניות שלו, אז אני די תהיתי איך הדבר הזה יעבוד, כי המשחק הזה נכשל בהמון המון בעיות טכניות שנראה שכל העולם כבר פיצח, וקוד רשת זה קשה, אז כאילו, לא יודע, דיטו ציפיתי שזה יעבוד כזה מדהים, אבל אחרי שאני זה ישחק בזה עם גיא, וחבל שגיא לא כאן בשביל לדבר איתי על זה, לא יודע, הוא מעמיד פנים שיש לו חיים או משהו, אני קצת מקבל את הרושם, כאילו לקחו את כל המתכנתים הטובים שיש בחברה, ושמו על זה, על הקופ, כי בניגוד לכל אספקט אחר טכני של המשחק, זה עובד מושלם. זה נראה מאוד קטן, כאילו זה נראה כאילו זה לא כזה, אבל היכולת להסתובב באותו עולם ביחד עם חבר ולראות אותו מרחוק, אמנם עם מעט מאוד פריימרייט נמוך, אבל לראות אותו מרחוק נלחם נגד פוקמון, ואתם יכולים לראות מרחוק איזה מהלכים מבצעים אחד על השני, והוא מנסה לתפוס אותו ומצליח ונכשל, ואתם אשכרה רואים מה כל אחד עושה בעולם בזמן שהוא עושה את זה. בהתחלה כל הזמן ניהלנו שיחת וויס צ'אט תוך כדי, וכל הזמן אמרתי לו, כן, אני התחלתי פה קרב נגד איזה משהו, אני מנסה לתפוס אותו עכשיו, אבל אתה לא צריך להגיד לי, אני רואה את זה. ואני הייתי בשוק שכל הדבר הזה אשכרה עובד. אז זה ממש מגניב, וזה ממש ממש כיף. התלונה היחידה שלי על המולטיפלייר, זה שהוא אמנם, יש את הקטע הזה שמשחקים אוהבים להשוויץ, יש להם דרופ אין דרופ אאוט קופ, אז הקופ פה הוא דרופ אאוט, אתה יכול לצאת מאוד מאוד בקלות, אבל הוא לא דרופ אין. אוקיי. בשביל להתחיל לשחק עם חברים, אתה צריך לעמוד באיזושהי נקודה ליד פוקס סנטר, ולשלוח לחברים שלך את הקוד, ואז הם מצטרפים אליך, ואתם יוצרים חבורה של עד 4 אנשים, ואז אם מישהו חדש רוצה להצטרף, אז הם צריכים לפרק את החבורה, ולעשות את זה שוב. כאילו, אין דרך on the fly כזה, יאללה, בוא תצטרף אלינו. לריידים כן, אם אתה עם החבורה הזאת הולך לעשות ריידים, ואתם רוצים להזמין עוד חבר נוסף שלא בחבורה, זה קל. אבל סתם לעשות את הפרי רומינג קופ, אי אפשר לעשות על ידי, אי אפשר כאילו להזמין אנשים תוך כדי המשחק להצטרף אליכם, בלי שתפרקו את זה קודם. אז זה משהו שלא עובד בזה טוב, אבל חוץ מזה, תשמעו, זה ממש ממש כיף, אני מאוד נהנתי מזה, אני רוצה לשחק בזה עוד, אבל זה לא יקרה, כי יצא מדני צנז עכשיו. טוב, זה קצת מדהים אותי שפוקימון הפך לפרנצ'ייז שהוא הפך אליו, באמת לאור הרמה הדי נמוכה של המשחקים בסדרה הזאת. תראה, אף אחד לא היו לו תלונות טכניות על פוקימון רד בגיימבוי. אוקיי. כאילו, אני חושב, התלונות הטכניות, זה עניין של, לא יודע, 5 שנים האחרונות, משהו כזה, אני חושב שהמעבר לסוויץ' הוא זה שפתאום הציף את הרמה הטכנית הנמוכה של המשחקים האלה. כאילו, בדור הקודם, ב-3DS וכל זה, אז היה, סן ומון לא רצו הכי טוב. כן. זה אף פעם לא הגיע לרמה שהוא הרגיש שבור, זה כאילו, בסדר, זה כאילו... זה משחק בסדר, זה מה שאני מבין, לא? כלומר, הוא לא, במקרה הטוב הוא בסדר. עכשיו, כן, יש לו לופ סיסי שלא השתנה תכס מהמשחק הקודם, כאילו המשחק הראשון, כשאתה חושב על זה. כן, הם עשו, יש הרבה quality of life, כל העניין של ה-HM וכל הדברים האלה, והם שינו, האמת שעד המשחק האחרון, רוב המשחק, כאילו של השנה, רוב המשחקים היו גם את אותו תבנית בדיוק, אתה יוצא ילד בן 10 שזה אמא שאתה זורק אותו מהבית, אתה הולך 8 מכונים אחד אחרי השני, ומגיע לליגה. זהו, זה תמיד היה מבנה. אבל. אתה אומר, הם בסדר במקרה טוב, בסדר מבחינה טכנית, אבל הגיימפלי לופ שלהם, שנשאר זה כל השנים האלה, הוא טוב. הוא ממש, כאילו, הוא נכון. כיפי. הוא תמיד אותו דבר. כיף לראות חיות חדשות, ולמה הן משתנות, כאילו יש את זה. כן, אתה מנסה, אוקיי, אתה מגלה איזה חיות יש בעולם שאתה נמצא בו עכשיו, ובודק איך אתה יכול ליצור סינרגיה ביניהם שתתמודד נגד כל דבר שיזרקו עליך. זה, כן, זה תמיד נשאר אותו דבר, אבל זה תמיד פאזל שכיף לפתור. כאילו, תמיד כיף לראות, אוקיי, מה יש בעולם הזה הפעם? איזה crazy shit they came up with? וכאילו, ואיך אני יכול להשתמש בזה? אף משחק לא פישל בקטע הזה עד עכשיו, כאילו בקטע של בואו תראו מה יש לנו הפעם. הם תמיד עושים את זה. יש, אוקיי, יש המון פוקמונים שהם מאפנים, אוקיי, הרטטה של כל עולם הוא תמיד מאפן, אבל
יש גם את אלה שלא, יש גם את אלה של, שנעים מה... מי לאזל חשב על הדבר הדבילי הזה, אני מסתכל עליך, פוקמון מחזיק מפתחות, ו... ויש את אלה שזה כאילו, אוקיי, זה רעיון מבריק, כל הכבוד להם. אני לא רוצה אף פעם לקחת את החומר שהם צורכים, אבל כל הכבוד להם. אני בדור הזה עדיין, אני חושב, נתקלתי, אוקיי, הדוגמה הכי בולטת מהדור הנוכחי זה הגלגוחים, שמככבים בכל מקום, כשהם נמצאים על הכריכה, הגלגוחים, למי שלא מקשיב לתשובה של דורון וישלר, זה החיה הדמיונית שיש לה גלגלים. אז יש גם פוקימונים כאלה עכשיו? It's on the cover. כן, השתי הגדים הם אופנוע. כן, המאונט שלך בשביל להגיע מקום למקום הוא פוקימון עם גלגלים. הוא גלגוח. כן, כן. אז הם בברור מקשיב לפודקאסט של פישלר וככה, ולקחו את זה משם. אבל כן, אז יש אותם, ועדיין לא נתקלתי בהרבה אחרים, אבל מצד שני, הרטטה של העולם הזה, אתם אולי שמעתם עליו, כי עשו, כי יש עליו הרבה מימים כבר בחווי האינטרנט, הוא נקרא, הוא פוקמון שנראה כמו חזיר שנקרא לצ'ונק, אז הרטטה של העולם הזה מצוין. אז שמה הם כאילו, אז כבר שמה הם הצליחו בגדול. לא יודע, תשוב, כן, הגיימפליי לופ לא מאוד מאוד משתנה מעבר ל-Quality of Life Improvements, אבל הוא עדיין טוב. אז לא יודע, זהו, זה פוקמון, אני אומר זהו, זה פוקמון וולט, אבל אני בטח, אוקיי, אחרי שאני ארגע קצת ממידנייט סאנס, אני אחזור לשחיק בו הרבה, ואני יכול לדבר על איך הוא גם נהיה קצת בשלבים יותר מתקדמים שלו, אבל לבינתיים זה פוקמון וולט. אני נהנה למרות הכל. והסיבה שאני אפסיק לשחק בו בשבועות הקרובים, זה כי אתמול נכון לזמן ההקלטה יצא Midnight Suns, Marvel's Midnight Suns, המשחק החדש של החבר'ה שעשו את XCOM 2, וכל מי שעוקב אחרי הפודקאסט שלנו כמות קושי של זמן יודע מה המשמעות של ההצהרה הזאת עבורי באופן אישי. אין הרבה חברות משחקים שאני אעשה הזמנה מוקדמת אוטומטית לכל משחק שהם מכריזים עליו, אבל כן, החבורה הזאת בפיראקסיס בהחלט כן. רק שאני נדע באופן כללי, כמה שיחקת בו? 4 שעות ככה, עשיתי כמה משימות אחרי הטוטוריאל. אוקיי, אז אני אחרי הטוטוריאל. אחרי הטוטוריאל, כן. אוקיי. אני לא יודע, המשימה עם ונום זה נחשב טוטוריאל? הייתי אומר כן. אוקיי, אז אני עשיתי משימה אחרי, אוקיי, לא משנה, אז אני רק עשיתי רק אחת נראה לי אחרי הטוטוריאל. יכלתי לבחור את מי אני מביא כבר, בוא נגיד ככה למשימות. אוקיי. לא הגעתי לשם עדיין, אז כן, לא התקדמתי הרבה עדיין במשחק הזה, אבל בינתיים ממה שאני יכול להגיד, Midnight Suns כאמור משחק של מרוול, אבל לא המרוול סינמטיק יוניברס, מרוול אחר, יקום אחר כלשהו, שהסוכנים של היידרה מהירים בו כוח קדמון שנקרא לילית, שאני מניח שהיא דמות קיימת, כן? הידע שלי במרוול לא עד כדי כך. בטח יש איזושהי לילית, נשמע הגיוני. אני מניח האמת לא, בעצם זו שאלה טובה, כי אני יודע שהדמות שאתה משחק היא מומצאת. כן, יש דמות של... הדמות היא דמות אמיתית. כאילו, במרוול. או ביהדות, אבל זה... אבל הבן או הבת שלה לא. הבן או הבת שלו לא, הפרוטגנית, הדמות שאנחנו משחקים, זה היא דמות חדשה. סבבה, אז כן, אז הידרה מראים את לילית בתור הארק וילן החדשה, היא יוצאה המון שנניגנז, כי מה אתם יודעים, לא יודע, סוג של דמיגד שרוצה להשמיד את היקום, סבבה, את העולם, את כדור הארץ, עדיין לא יודע בדיוק מה הקטע שלה, ובתגובה לזה, דוקטור סטרנג' ואיירון מן וקפטן מרוול מגיעים למקום שנקרא האבי, ששם יש חבורה שקוראת עצמה המידנייט סאנז, והם מקימים לתחייה את הנטר, הבן או הבת, אתם בוחרים, של לילית, שהצליח לגרש, להרוג אותה פעם אחת, ועכשיו צריכים לעשות את זה שוב. כיאה למשחקי XCOM Like, העלילה הזאת היא לא מאוד חשובה, למרות שפה קצת יותר, אנחנו עוד שנייה, אני מניח, נדבר על זה. המשחקים עצמם, בעיקרון, אתם מביאים צוות למסך, נקרא לזה שאתם רואים מקונבט איזומטרית, סוג של, ואתם עושים תור, האויבים עושים תור, ככה עד שאתם בתקווה הורגים אותם. למרות שזה כאילו החבר'ה שעשו את XCOM, ולמרות שזה לא לראות ככה, זה לא XCOM. השיטת משחק כאן היא מבוססת על קלפים. אין פניק פה XCOM אבל. לא, חכה. השיטת משחק כאן מבוססת על קלפים. לכל דמות שלכם יש דק של קלפים, שככל שיהיו לה בדרגות אפשר לשדרג אותו, ולהוסיף קלפים ויכולות וידה ידה ידה.
ובתחילת כל תור אתם שולפים כמות מסוימת של קלפים מתוך הדק, ואז אתם יכולים לשחק כמות כלשהי מתוכם. אין כאן, בניגוד לאקסקום, אין כאן את הנושא הזה של אתם עם כל דמות זזים ואז עושים אקשן. יש לכם שלוש קארד פלייז, אז אתם משחקים שלוש קלפים במהלך התור. אם זה התקפת מלי על דמות שנמצאת מאוד מאוד רחוק מכם, אז הקלף גם יכלול בתוכו את התזוזה לשם. להגיע למרחק מלי מהדמות שאתם תוקפים. אין כאן כל כך עניינים של טווח מהבחינה הזאת, כן? לרוב הדברים אתם יכולים להגיע במסגרת היכולות שלכם. חוץ מזה, פעם אחת בתור עבור אחת מהדמות שלכם, אתם יכולים גם להזיז אותה בלי לשחק קלף, בלי לשחק יכולת כלשהי. זה רלוונטי בגלל שיש הרבה אינטראקציה גם עם אייטמים שנמצאים בשלבים עצמם. נניח, אחד הקלפים שלכם יכול להיות קלף התקפה שלא גורמת נזק, אבל דוחפת אויב. ואז אתם רוצים להעמיד את עצמכם בנקודה כזאת, שאם אתם דוחפים אותו, אתם תדחפו אותו על מה שגורם לו נזק. או אפילו על אויב אחר, כדי לגרום לשניהם נזק. אז בשביל זה אתם צריכים לשחק עם הפוזישנינג של הדמות שלכם, בשביל שתוכלו לדחוף אותו לכיוון הנכון. וחוץ מזה, יש גם הרבה אייטמים ברחבי השלב, שאם הם נמצאים בשלב שלכם, ואם יש לכם משהו שנקרא heroic points, אז אתם יכולים, נניח, לזרוק אותם על מישהו, או להשתמש בהם כדי התקפה על מישהו, איזה פלטפורמה שאתם יכולים לקפוץ מנה כדי להתקיף מישהו בצורה מיוחדת, דברים כאלה. אז אתם צריכים מצד אחד להסתבך הרבה פחות עם תנועה, ביחס לאקסקום אין פה עניינים של half cover, full cover, שמכתיבים הדמות שלכם תשרוד או תמות, אבל אתם כן צריכים לשים לב לפוזישנינג ואיך ההתקפות שאתם עושים משפיעים על זה, הפוזישנינג שלכם בכל שלב. כן, ויש האויבים גם, מערכת קרב מאוד הזכיר לי את Steam World Quest, שגם okay. שם היה מתקפות, הזכרת את ההירואי כזה, יש מתקפות שלא עולות לך נקודות כאלה, אבל הן מייצרות לך נקודות כאלה, כאילו אם תסתה את המתקפה הבסיסית, אז אתה רק משתמש בעלות של קלף אחד מתוך השלוש שאתה מתחיל איתם, אבל אתה מייצר נקודות הירואיקס, ואז אתה הסקילים הקלפים החזקים יותר צריכים להשתמש בזה. אז יכול להיות שתי מתקפות שתיצור שתי נקודות, ואז השלישית יהיה מתקפה שאתה משתמש בהן. שזה משהו שאני חושב שסטים אוף קווסט עשה, זה הדבר הראשון שקפת לי. גם בפייטס אין טייט ספייסס, זה קצת, יש מערכת שדי מזכירה את זה. אתה בונה מומנטום, ואז אתה משתמש במומנטום הזה בשביל לעשות יכולות חזקות. ויש לך גם אויבים, שכאילו אויבים מתחלקים לאויבים עם איזשהו מד חיים. יש מלא אויבים שהם גרנדס, כאילו, שהם one hit kill כזה. יש מלא קלפים שאם אתה משתמש בהם בשביל להרוג את אחד האויבים האלה, אז אתה מקבל כאילו את העלות של הקלף חזרה. אז כל הפוזישנים והכל נסות להוריד כמה שיותר אנשים עם הקלף אחד, זה כאילו הרבה סרגע לאיך אתה עושה את הסדר הקלפים. זה קצת כאילו, באיזשהו מקום זה גם הזכיר לי את מרבל סנאפ, של מה הסדר של הקלפים שאתה רוצה לעשות בשביל לנסות למקסם את האפקטים שלו. זה מרוול וזה מרוול, אותו דבר. כן, אני, זהו, ספציפית לגבי האויבים אני רציתי להגיד, כי זה אחד מהרעיונות שהכי אהבתי, אני חושב, בהשוואה לאקסקום. לא לכל האויבים יש HP בר, יש את האויבים ויש את הגרנדס, כאילו, הפוט סולג'רס, שהם מתים בכל פגיעה, ואז באמת, אתה יכול לעשות זה או בשביל להפעיל מאוד בקלות הקלפים שבאמת מחזירים את עצמם אם אתה עושה הריגה. אתה יכול גם, אתה יכול תיאורטית, אם אתה הורג מישהו, עם הקלף הזה מישהו חזק, אתה גם תקבל את הלות של הקלף בחזרה, אבל זה הרבה יותר קשה להרוג עם קלף שגורם 5 נזק, זה הרבה יותר קשה להרוג דמות שיש לה 40 HP, מאשר דמות שמתה בכל פגיעה. אז, והחלוקה הזאת היא בסדק קרב בין האויבים שאתם הורגים בכל מכה, לבין האויבים שאתם צריכים אשכרה להשקיע בשביל להרוג אותם, היא מאוד, מאוד נחמדה, ומוסיפה הרבה, אני חושב, לחשוב על איך אתם משחקים דברים כשאתם מגיעים לשטח. וחוץ מזה, חוץ מהאלמנט הטקטי, באקסקום כידוע יש גם את האלמנט הטקטי וגם את האלמנט האסטרטגי, האלמנט האסטרטגי פה הוא פייר אמבלם, סוג של, אתם משחקים כאמור את הדמות שהיא הצאצה של הארקווילן במשחק, וחלק ממה שאתם עושים בין המשימות זה לבנות את הפרנדשיפ שלכם עם האנשי צוות האחרים. ואתם עושים את זה על ידי לשחק איתם, לצאת איתם לדוג, לצפות איתם בסרטים, לנהל איתם סתם שיחות על יואו איזה בסק שאמא שלך רוצה להשמיד את העולם. וזה ממש שיחות דיאלוגים שאתם יכולים לבחור בהם אפשרויות, ובהתאם לאפשרויות שאתם תבחרו. אף אחד לא חושד בך שאתה בעצם עובד בשביל אמא שלך וכאלה? זה גם נאמר באיזשהו שלב. אוקיי.
כאילו, אבל, אבל בגדול, לא מאוד, אבל זה גם, יש כאילו גם את הסאבטקסט הזה שם בקרב חלק מהדמויות. וצריך לענות את התשובות הנכונות פחות או כדי שהם מאוד יחבבו אותך, וכן, זה מאוד, בתור שכבה אסטרטגית במשחק, זה מוזר בהשוואה לאקסקום, ואני נהנה מזה, אבל אני עדיין לא יודע מה אני, אני לא, השאלה הגדולה בעיניי כאן, זה האם אחרי 20 שעות, אחרי המשחק השלישי שלי בזה, זה עדיין יהיה נחמד ולא מעיק. ועל זה מוקדם מדי לענות, תשאלו אותי עוד חודש. אבל זה מעניין לכל הפחות. זה הפתיע אותי עד כמה זה, זה אלמנט מרכזי במשחק, זה לא רק מה שאתה עושה רגע בין המשימות, אקשן, זה כאילו, כן. זה אחד מהדברים שאתה עושה, כאילו, בין, אני אגיד שאפילו לפי יש קטעים שעשיתי יותר מהקרבות עצמם. ויש איזושהי מערכת אור וחושך כזה לדמות שלך, שאתה יכול לבחור את ה-light side או ה-dark side, ויש יותר גם בשיח, זה משפיע כאילו גם בדיאלוגים וגם על קלפים שהדמות שלך מקבלת, וזה משפיע על כאילו, יש דמויות מסוימות שיותר מגיבות לתשובות מ... כאילו של הגודי טו שוז, ויש כאלה שיותר יגיבו כזה לטאף לאב. אני מניח שתיאורטית זה מתישהו ישתלב גם לתוך הגיימפלי עצמו הקרבות, לא, לא קיבלתי מזה עדיין קלפים יותר מדי. כן, אבל לפי מה שהם מדברים, אז בהמשך, כשהפרנצ'יפ שלכם מאוד מתפתח, אז זה פותח יכולות קומבו מיוחדות בין הדמויות. כן, אז זה, אמורים מדברים על המשחק הזה, שזה משחק כאילו של עשרות שעות קדימה, כאילו זה של RPG פרופר, זה לא זה... כן, אבל זה צריך עוד, כן, עוד פרק ימים, שנוכל לבית שלו. ימים ושעות יגידו. כן. מה שכן מפריע לי במשחק הזה, עד כמה שאפשר להגיד מפריע, הוא בזמן האקשן זה נראה סבבה. המצלמה מספיק ברחוק, והאנימציה יותר מאחלה. כשאתה מדבר עם האנשים בעיה בי פנים אל פנים, זה לא נראה יפה במיוחד. כאילו הפרצוף והאנימציה, הדיבור והכל של חלק מהדמויות, נגיד איירון מן לצורך העניין, זה לא נראה כמו משחק, אני משחק על הסיריז אקס, זה לא נראה כמו משחק, כאילו, אקסבוקס 1 בתחילת הדור. וכרגע אני חושב שזה לא יצא לדור הקודם, זה יצא רק למחשב פלייסטיישן 5 סיריז אקס. מה שכן, אני אגיד שלא ברמת הפרצופים, אבל אוקיי, זה לא הדמויות של המארוול סינמטיק יוניברס, אני לא מצפה שאף איירון מן יהיה... רוברט דאוני ג'וניור, ושאף דוקטור סטרנג' יהיה בנדיקט קמברבץ', אבל אני עדיין קיוויתי שהם לא יהיו מאפנים. וכאילו, זה קצת, זה ממש מרגיש לי קצת כמו, כאילו, גרסת הבירו של המארוול סינמטיק יוניברס, הם מנסים להפיין אותם פחות או יותר באותה צורה, אבל... זה גם בכלל מתחיל ככה. כן, אבל פשוט הוויס אקטינג לא ברמה מספיק טובה, והפיישל אקספרשן זו ברמה מספיק טובה, וכאילו, זה הכל נראה כזה שטוח. לא עובד טוב באותה צורה. התזמון הקומי שם, משהו, לא יודע, זה לא... זה כמעט שם, אבל לא לגמרי. אולי בגלל זה באמת התחברת יותר לדמויות שלא הופיעו ב-MCU, או מג'יק, או דברים כאלה. כי אין לך למה להשוות את זה, אין לך גרסה טובה יותר. וגם נראה לי דמויות יותר מעניינות מ... לא יודע, איירון מן. אני חושב, איירון מן הוא דמות מאוד מעניינת, פשוט, כן. כאילו, יש שם הרבה עניין של, אתה יודע, יש לך איזה יותר קסמים, אז יש לך את האלה של המארוול שהם יותר... בצד הזה של הספקטרום, לעומת הצד הטכנולוגי, והם קצת מזכירים את זה בהתחלה, על כאילו שמה איירון מן קשור ואיך הוא מתמודד עם זה. מעניין אותי אם זה קצת כמה באמת יהיה פוקוס בסיפור, וכמה יתמקדו בזה או לא, או שזה סתם יהיה, כן, נשמנו את איירון מן, כי ברור שאנשים רוצים לשחק עם איירון מן, נשים אותו במשחק הזה. זה סוג שאני חושב של הוק, הם שמים את איירון מן בפתיחה, בטח יותר מאוחר גם יהיו דמויות עד יותר משמעותיות מהיקום הזה, ולא כל מיני B ו-C roles. נראה, יש ספיידרמן כבר עשה הופעה, למרות שאני עדיין לא יכול לבחור אותו. אוקיי, התחלה טובה. ונו, ויש גם, יודעים שיוסיפו דמויות ב-DLC למשחק הזה בהמשך. אז לפחות אחד מהם אמור, האמת זה רגע, זה DLC או שהוא אמור להיות במשחק? באיזשהו שלב הם דדפול. אני חושב ש-DLC, לפי איך זה נשמע? נראה שדדפול, נראה לי, אני לא יודע אם כאילו עדיין עושה, אני לא קושב מול אותך ב-DLC, אבל כן. אני חושב שהכריזו על שתיים, שדדפול אחד מהם, את השני אני לא רוצה להגיד כזה, נראה לי קצת ספוילרים. אוקיי, לא, הכריזו על ארבע פוסט-לונץ' DLC.
כן, הם יהיו 4 ו-2 אם אנחנו כבר יודעים, או שאמרו 4. כל 4. דדפול, ונום, שאני קצת תוהה לגבי זה, איך ונום? זה האחד שלא רציתי להגיד. אוקיי, אז עוד, זה בעמוד של המשחק. אני מניח שזה נכנס פה אם זה בעמוד של המשחק, אבל אני כן תוהה איך זה מתחבר למה שאנחנו יודעים מהפתיחה. דדפול, ונום, מורביוס וסטורם. אני אגיד שאחת מהדמות שנמצאות במשחק כבר מההתחלה זה בלייד, שהניח, הוא דמות גם מאוד מפורסמת, וגם שעדיין אין גרסה שלה ב-MCU. ושזה כיף גדול, כאילו לראות... מורביוס זה נראה לי כאילו, לא, למה אתם, לא, מכל הדמויות ששמתם? לא יודע, אבל... זה סוג של stop trying to make Morbius happen, כאילו... כן, אבל אני נהנה מבלייד, ואגב, אני אגיד עוד משהו שקצת מבאס, זה מסוג המשחקים ש... למרות שאני מאוד מאוד אוהב את פיראקסיס, ומבחינתי זה כאילו שלה פנטק ממני, זה מהמשחקים שאני לא קניתי את הדיג'יטל דלוקס אדישן שלהם, whatever, כי חוץ חוץ מה-DLC בעתיד, שכאילו, אוקיי, אני פשוט יכול לשלם עליו בעתיד אם אני ארצה אותו, מה שזה נותן לכם זה סקינים. אני לא יודע, משהו בזה מציק לי. יש לו משחק מרקט פלייס שכל משהו, הסיבה היחידה שהוא נמצא שם, זה בשביל שאני אוכל לשלם 20 שקל על לקנות 4 סקינים שונים לדמויות במשחק. אני מבין את זה, כאילו אנחנו חיים ב-2022, אני יודע בגדול למה זה מודל כלכלי, אבל זה עדיין נראה לי מוזר שזה יהיה חלק מהמודל הכלכלי של המשחק הזה, בניגוד לפשוט DLC שמוסיף עוד דמויות, ושוב שזה מגיע אחרי XCOM 2, שזה משחק שהיה ידוע באפשרות קוסטומיזיישן שלו, אז לא יודע, זה מרגיש לי קצת מאפן. אבל בסדר, לא מאוד מפריע לי, רק כזה חצי מפריע לי. אז זהו, זה מיני צאנס. אוקיי, היה שווה את הציפייה? בינתיים אני מאוד נהנה, בוא תשאלתי את השאלה הזאת ב... אתה לא יודע, פרק סיכום השנה שיהיה בעוד חודש. או משהו, כן. הוא הפתיע אותי, הוא היה נראה עם כל התחיות שלו והתחיות של הרגע האחרון, ושמוצאים אותו בדצמבר, לי זה הרגיש כאילו קצת צורקים אותו למות, ווואלה. וואלה, לא, לרגע לא היה לי את ההרגשה הזאת לגביו, אבל... אוקיי. אני הייתי סקפטי, אני מודה שהייתי סקפטי, והייתי כבר ציפיתי כבר שהוא יהיה... לא משהו הופתיע אותי, אני לא מסתים על המתיים. אני רציתי את XCOM 3, אני עדיין רוצה את XCOM 3, אבל בהמתנה עד ש-XCOM 3 הגיע, זה נראה כמו אלטרנטיבה לא רעה בכלל. וזה נעליים גדולות למלא, אז כאילו, זה שמצליח להגיע למעמד של אלטרנטיבה לא רעה בכלל, זה אחלה. וואלה, נשמע לא רע סך הכל. אתה משחק? כדי שתפסה על זה שאף פעם משחקת ב-XCOM? כן. אני שקוע במשחק אחר עם מרוול בכותרת שלו. אז זה התירוץ בעצם. כן. אני לא יודע, אני לא כך חיכיתי לזה באמת, כי זה יותר נשמע לי כמו אקסקום, אבל עכשיו, איך שאתה מתאר את זה... תשמע, זה גם טעות שאתה לא... זה גם טעות שאתה לא משחק אקסקום, כן? אני ככה שמעתי, כן. אבל כן, אבל זה פחות אקסקום, אקסקום. כן, מצד שני, כמו שאתם מתארים את זה, עכשיו עשרות שעות של RPG שבאמת צריך לבנות חברויות עם סופר הירוס של מרוול, אני לא יודע, זה לא מלהיב, כן? זה לא מה שאני, לא מה שאני הולך עכשיו לצלול לתוכו. אוקיי. מצטער. אני לא נלהב, בסדר, זה טעות, כמו אתה יודע, כאילו, כמו זה שאתה לא משחק באקסקום, אבל סבבה, בסדר, לא נלהב. אז יאיר, ומה שיחקת שהוא לא... אז רגע לפני שהמידנייט סאנז יצא, היה לי את זה, בתחילת שבוע הזה המשכתי וסיימתי את God of War, לא נחפור עליו יותר מדי, אני חושב שלא הרבה השתנה מאז שדיברנו על הפעם שעברה, הוא עדיין מעולה, אני לא יודע אם אני אוהב אותו יותר או פחות מ-2018, קצת גדול יותר, אני לא יודע תמיד אם הוא טוב יותר בהכרח, אבל הוא כיף, אני מנקק קצת את הפלטינום, אבל שתי משחקים ששחקתי השבוע שנכנסתי להם יותר, אחד זה משחק שנקרא The Entropy Center, שהדרך הכי פשוטה בשבילי לתאר אותו, זה אם מישהו היה לוקח את האקדח מסינגולריטי, מהמשחק הזה של Activision שיצא לפני עשור, ושם אותו בפורטל. כאילו, אמרת פורטל, כבר זקפתי את אוזניי. אתה נכנס לחדרים של, לאזור של מדע בדיוני, למתקן מחקר, אתה עובר בין חדרים ועושה פאזלים,
ויש לך AI שמלווה אותך בדרך, עם הערות ציניות וקומיות. הייתה כאילו תקופה שבה יצאו מלא משחקים כאלה, בסוג של aftermath של פורטל, אבל די הפסקנו עם זה לאחרונה. כן, אז הוא לגמרי one of those, אבל הוא a good one of those. כלומר, הפאזלים, האקדח שלך הוא יכול להחזיר בזמן אובייקטים, שזה אם יש לך גרם מדרגות שבור, אז אתה יכול להחזיר אותו בזמן למתי שהוא היה תקין, ולטפס בו, וכרגע אני שלב שאני חושב שהוא יחסית בהתחלה, או לפחות בשליש הראשון שלו, לדוגמה, אתה יכול להרים קופסה על מתג אחד, ללכת להניח אותה על מתג אחר, ואם תראה על הקופסה הזאת, אז זה יחזיר אותה למתג הקודם, ואז אתה יכול לתמרן את הדברים בסביבה שיהיו בנקודות זמן שונות ככל שאתה מתקדם במקום אחר בלי שאתה פיזית צריך להזיז אותם. אתה עולה על מקפצה עם איזשהו ארגז שאתה מחזיק, ואז דוחף אותו חזרה למטה, אם תקח אותו זמן אחורה, אז גם בלי המקפצה הוא כאילו יקפוץ למעלה, כי זה מה שהוא עשה לפני זה. אז זה קצת שובר את המוח בקטע הזה, בינתיים הוא עושה את זה בצורה די טובה, כלומר הפאזלים היו מספיק מערבים שיקח לי את זה חצי שנייה ונגיד וואלה מגניב, וחשבתי על הפתרון ועדיין לא נתקעתי ברמה של איך לזה הייתי אמור לחשוב על זה, אף אחד לא, כמו, מה קורה פה. זהו, אז הוא נחמד, הכתיבה משעשעת. יש מה לחשוב את הפורטל או שעדיף לא לחשוב על זה? הוא סגנון שהוא כאילו, זה לא גלאדוס שיותר צינית וסרקסית והיא רואה את הלך כל הזמן, ה-AI הוא יותר חיובי כזה ותומך. עד שתגיע לסוף ותבין ש... יכול להיות, סביר להניח. יש איזשהו overarching art של מה קרה לכדור הארץ ומה איפה אתה נמצא פה ומה קורה בכלל. יש רמזים של זה בינתיים, אני עדיין לא ממש יודע ולא התקדמתי בסיפור הזה. אז אני לא חושב שהכתיבה היא ברמה של פורטל, אבל היא בהחלט, הפאזלים בהחלט בינתיים מוצלחים. והוא משחק ממש חמוד. המשחק השני זה Need for Speed Unbound, שאני חושב שאף אחד לא שם לב שהוא יצא השבוע. אני חושב שהסיבה החדשה שידעתי על קיומו היא כי אתה כתב, אתה אני חושב כתבת על זה משהו בטוויטר? כן. הוא הוכרז רק לפני פחות מחודשיים, כאילו בתחילת אוקטובר אני חושב, והוא פתאום יוצא. וכשהוא הוכרז, אז הטריילר ימצא מאוד דגש על הסגנון האומנותי שלו, שיש לך מלא כאילו קשקושים וציורים, כאילו פיזית, כאילו מי שצייר על המשחק, כשאתה עושה גז אז זה יוצא כאילו קשקוש, וכשאתה קופץ באוויר אז פתאום כאילו המכונית מקבלת כזה כנפיים מצוירות, ממש דודלס כזה. והסיפור והדמויות שם הם יותר, לא יודע אם להגיד אנימה זה הסגנון הנכון, אבל פחות ריאליסטי ממה שזה היה במשחקים הקודמים. והוא פשוט בסדר, כבר הוא Need for Speed סבבה, הוא Need for, כמו המשחק הקודם היה Need for Speed Heat, להגיד שאני מרגיש איזשהו הבדל דרמטי ביניהם, אז לא ממש, כמו אותו עיקרון שאתה, ככל שאתה משתתף ביותר מרוצים ומרדפים, המולטיפלייר שלך של הניקוד עולה ושל הכסף עולה, אבל גם הכמות המשטרה שאחריך, ואתה צריך להגיע לסיים את הלילה או את היום בשביל כאילו להפקיד את הנקודות של הכסף שלך, וזה היה בהיט וזה גם ככה מבנה של המשחק בנוי פה. המכוניות לצערי והעולם הם לא בסגנון המקושקש הזה יותר, כלומר זה כאילו לקחו את אותו סגנון ריאליסטי של המשחקים הקודמים תמיד, הבמבו או הלמבורגיני, כאילו ריאליסטי וכל הקשקושים הם מסביב, וחבל לי שזה לא גם המכוניות הם כזה סל שיידד, כמו אנשים. זה כאילו פשוט פילטר ששמו על המשחק. כאילו אינסטגרם, כאילו מישהו עשה לקח את המשחק והריץ אותו דרך פילטר של אינסטגרם בדיוק, והוסיף את כל האפקטים מסביב, שהאפקטים מגניבים וזה כיף, וזה באמת מוסיף למשחקים שקורה עוד דברים ויזואליים מסביב. אבל מבחינת הלופ עצמו של המשחק הוא סבבה, כאילו Need for Speed. אתה אומר, In its core זה עדיין אותו Need for Speed, הם לא שינו משהו ב... כן, זה Need for Speed Heat, אם היית אומר לי שזה DLC של Need for Speed Heat, הייתי מאמין לך. או Expanded Back או משהו כזה. כן. הוא לא נראה משמעותית יותר טוב, למרות ששוב, הוא רק לדור הנוכחי של הקונסולות, לא לדור הקודם. הוא רץ סבבה, הוא מרגיש סבבה, זה כאילו, זה כיף עדיין לחזור לסגנון הזה שמרוצים, אין הרבה כאלה.
דיברנו על ה-One of Those במחקי פורטל, אז היה תקופה שגם משחקי סטריט רייסינג היו הרבה כאלה, ואין כמעט כאלה, כלומר, ארקייד רייסינג היחידי שיש, אני חושב שזה פורצה הורייזן, זה סגנון אחר כאילו, אז הוא טוב, הוא כיפי, שיחקתי אותו בקטע של הגיימפס אולטימט, בעשר שעות הראשונות, הגעתי כמעט לעשר שעות, אני חושב שאני אחכה כשהוא יגיע לגיימפס פרופר, ל-EA Vault, ולא יקנה אותו עכשיו, כי וואלה, יש לי תהית, והיא תקף, אני תמיד יכול לעשות אליו. הוא טוב, הלופ שלו סבבה, אבל די נראה כל כך, כאילו הם מנסים משהו חדש, וזה לא משהו חדש. זה לא. אוקיי, זה הטאגליין על הקופסה. זה לא. זה עדיין לא. עדיין לא. יום יבוא ונקבל את הלדה, נתפוך בדהות פרסוטה, שאנחנו, שמגיע לנו. האמת היא שאני תכננתי לשחק בו היום, פיניתי לעצמי קצת זמן והלכתי לאקסבוקס, לגיים פאס. בכל מקרה הלכתי לעשות את זה ולא מצאתי אותו בכלל בגיים פאס. חשבתי שזה בגלל שהוא לא יודע מה זמין רק בטריטוריות מסוימות או רק לפי-סי או סמפינג. אבל מה שמתברר הוא שהמשחק הזה לא יצא לאקסבוקס 1 בכלל. ועכשיו כשמוסיפים לזה גם את פלייג טייל, אני פתאום מתחיל להבין שיש לי קונסולה דור קודם. ויש השלכות לדבר הזה. אחרי שנתיים הגיע הזמן שהגיעו. כן, כנראה. מה אני אגיד לך? כן. אז חבל. אז גם אין לי ניסיון עם ה-Need for Speed הזה, וגם אני צריך להתחיל לחשוב על האם אני קונה אקסבוקס חדש או לא. קשה. מאוד. אז במה כן שיחקת? וואי, במה כן שיחקתי? על האקסבוקס הישן והמאפן שלי. קודם כל סיימתי את Plague Tale Requiem, שהוכיח את עצמו כסוג של אותו דבר כמו המשחק הקודם, אם כי אני חושב נגיד הסיום a bit underwhelming, one would say. הוא נהיה גם כמו המשחק הקודם, ככל שמתקדמים בשלבים הוא נהיה פחות stealthy, יש לך קצת יותר כוחות. מה שקורה במשחק הזה הוא ש... בלא מעט מהשלבים יש לכם קומפניאנס, ושל הקומפניאנס יש כל מיני כוחות מעניינים, כמו ללכת להילחם עם שומרים, או לעשות סביבכם מעין הילה של אור, ככה שאתם יכולים ללכת בחושך בלי שאחברושים יתקפו אתכם. עדיין, all in all, אני חושב שזה משחק, לא יודע, בינוני פלוס, בואו נגיד. הוא פונקציונלי, הניסיון של הכותבים להפוך את הדמויות ואת העלילה שלו ל-relatable, לדעתי די כשל. אני חוזר על מה שאמרתי בפעם הקודמת, שזה משחק שמושווה ל-The Last of Us, ונראיתי שוב כמה השוואות כאלה. כלומר, זה לא היה רק עניין זמני, זה לא היה רק עניין של פשוט במקרה מישהו שיחק ב-Last of Us ואז שיחק בזה. כי הוא כן, אני מרגיש מנסה לעשות דברים כמו Last of Us, כל מיני ענייני סטרס וענייני, אתם סך הכל חלשים יותר מהדמויות שסביבכם, ו it just doesn't fare well enough. זה משחק בינוני, all in all. חבל לי עליו. חבל לי עליך. כנראה שגם, לא יודע, אולי אתה תהנה מזה, כי אתה נהנה משחקים שאני לא נהנה מהם. זה היה Plague Tale Requiem, והמשחק הבא ששחקתי ממש אחריו היה טוניק, ששמעתי עליו לא מעט, מעין סוג של זלדה קלון אני חושב. אני לא ממש שיחקתי בזלדה, אז אני לא הכי יודע, אז אני חושב שהוא סוג של כזה, אתם הולכים באיזה מפה איזומטרית, ונלחמים באויבים ומקבלים כל מיני יכולות ומשתדרגים וכן הלאה וכן הלאה. הוא הגיע very highly recommended, אני חושב, גם כל האנשים שאני עוקב אחריהם, וגם מאנשים פה ממש בגיימפוד כאן, אז נכנס אליו ככה די בציפייה מאוד ליהנות, והוא היה בסדר. אני לא הכי נהניתי ממנו, all in all. אני קיבלתי, כשסיפרתי בו, קיבלתי לא מעט פלשבקים ל... Death's Door, אני חושב קוראים לזה. המשחק שבו אתם משחקים סוג של עורב בסביבה מאוד מאוד דומה. כלומר, היו אני ממש תהיתי לעצמי אם לא שיחקתי כבר בטוניק, כי הוא מאוד... ויזואלית הוא מאוד מזכיר את זה, כאילו. גם מבחינת, פחות או יותר מבחינת הסגנון הגרפי, מבחינת הזווית, מבחינת כל הדרך התקדמות היא מאוד דומה. אז כן, אז היו לי כאלה פה ושם ממש
פלשבקים, אבל לא התברר שזה עדיין שני משחקים שונים. דניס בזמנו אמר שטוניק, אני חושב זה הדניס, אמר שטוניק הוא, יש בו קצת יותר אלמנטים של פז, ואני יכול להגיד שאני רואה את זה, כאילו בערך, אבל אני לא ממש מסכים, פז היה all about לשנות נקודות מבט, ודברים שמתחבאים מאחורי דברים אחרים, ולא הכי משתמשים בזה כאן בטוניק. בטוניק יש הרבה, נגיד, כל מיני קיצורי דרך, שבדומה לכל מיני למשחקים כמו סקירו, דארק סולס וכאלה, אבל רוב, לא יודע אם רוב, הרבה מקיצורי הדרך האלה קיימים שם כבר על ההתחלה, פשוט לא רואים אותם כמוסתרים יפה על ידי כל מיני חפצים במשחק. ואז כשמתקדמים במשחק, אתם מגלים שתמיד הייתם יכולים להשתמש בקיצור דרך הזה, אבל פשוט לא ידעתם עליו, שזה באמת מאוד חמוד. יש עוד כל מיני אלמנטים אחרים חמודים, כמו זה שאתם, עם ההתקדמות בשלבים, חלק מהקולקטיבס שאתם אוספים זה ממש המנואל של המשחק, שנראה כמו מנואל מתקופת, לא יודע מה, 8 או 16 ביטס, קונסולס, והוא גם מלמד אתכם כל מיני דברים שלא בהכרח ידעתם, או לא בהכרח הבנתם. יש בו הרבה מאוד מהטקסט שלו, גם במשחק עצמו וגם במנואל, הוא באיזושהי שפה לא ברורה. זה לא סתם אנגלית בפונט אחר, כמו שהרבה פעמים עושים. זה לא שפשוט החליפו את כל ה-A בציור אחד ואת B בציור אחר, אלא ממש זאת שפה אחרת, שמאוד ציפיתי במהלך המשחק ללמוד אותו יותר ויותר, ואז להבין מה קראתי, מה מופיע לי, אבל זה מעולם לא קרה. כלומר, זה סוג של חידה שנשארת פתוחה. אני מניח שהיא רק לאנשים שמאוד מושקעים במשחק, אז הם יכולים אשכרה להבין מה קורה. אני לא הגעתי לזה, אני כן סיימתי את המשחק, אבל לא השקעתי מספיק בשביל אשכרה לפענח שפה נוספת, זה לא עד כדי כך עניין אותי. מה הייתה הדעה שלך כששיחקת בקומנדר קין 1-3 לפני 30 שנה, רק שאני, כאילו שאני שנוכל לא יודע, לדעת מה המשמעות של מה שאתה אומר עכשיו. פענחת את השפה של הוורטיגונים או לא? לא. אז אוקיי, סבבה. אז אתה חסר כל... אז כן, אז זה לא אומר כלום. כן, לא, סבבה, צר לי, אבל לא. פתאום קלטתי שטוניק יצא השנה, כאילו, ובראש שלי משחק שיצא לפני זה שנתיים, ורק עכשיו אתה משחק בו, אבל... לא, הוא חדש יחסית, תשמע, אנחנו מכירים את זה ממש לקראת סוף השנה, ואני חושב שהוא יצא לקראת תחילת השנה. לא, כן, הוא יצא במרץ, אבל כאילו במוח שלי הוא יצא כאילו שנה שעברה או משהו כזה, ואני אומר, כאילו יכול להיות ש-2022 פשוט באורך של 3 שנים, כן? כן, כן, זה כמו כל שנה, לא יודע מה, בעשור האחרון, הן ארוכות יותר ממה שהן באמת. ועוד לא דיברתי על מה שאני חושב שהכי הציק לי, שזה כל נושא הבוסים במשחק, שהם קשים בצורה משמעותית מכל מה שקורה לפניהם ואחריהם, הם מתסכלים, זה עוד איזשהו אלמנט מדארק סולס ושוט שהמשחק לקח, מאוד מאוד ללמוד את התבנית שלהם ולהתחמק ממנה בזמן, ואז לדעת מתי ההזדמנות שלכם לתת איזה מכה או שתיים ומהר לברוח שוב, כי אחרת מכה אחת מהם ואתם מאבדים מחצית מהחיים שלכם, אם לא יותר. זאת חוויה, מבחינתי לפחות, מתסכלת מאוד. בסופו של דבר פעלתי בהצעת יאיר, שאמר, אתה יודע שאתה פשוט יכול לשים את עצמך על מצב סוג של God Mode, כן. מצב שבו אתה לא נפגע. עשיתי את זה, וזה מה שנתן לי לעבור בוס אחד או שני, זה נתן לי לעבור את כל הבוסים בסופו של דבר. ומתישהו, פשוט כבר הפעלתי את זה לכל אורך המשחק, כי ברגע שאתה מבין שאתה יכול לעשות את זה, זה כבר מרגיש, כלומר, הניסיון לעבור אויבים רגילים באופן רגיל, בלי צ'יטים, כבר נהיה קצת, לא יודע, זול. אז אמרתי, יאללה, מה זה משנה, אם אני כאן רק בשביל החוויה הסיפורית, אז אני כבר אפעיל את זה וסיים את המשחק ככה. שזה קצת כמו לסיים משחק עם צ'יטים, זה גורם לך להרגיש כאילו לא באמת שיחק עם המשחק. שזה, אני מניח, a bit of a shame, אבל זה מה שזה, אתם נתתם את האופציה לעשות את זה, ואתם לא הייתם מספיק, מדבר כאן למפתחים של המשחק כמובן, שמקשיבים לנו ככל הנראה, נתתם את האופציה לעשות את זה. ולא הייתם מספיק, אני לא אגיד חכמים, אבל עיצבתם את הבוסים ככה שיהיו הרבה יותר מדי קשים, וזה מה שקורה בסוף. זהו, אז זה היה טיוניק. טוב, ועכשיו חדשות. פעם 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 פעם
יש לנו קצת חדשות, לא הרבה חדשות, אבל קצת חדשות. קודם כל, הוכרז על סטנדלון DLC ל-Far Cry 6. ייי. ה-DLC נקרא Lost Between Worlds, והדרך הכי קצרה לתאר אותו בתור Far Cry 6 Blood Dragon. רק רציני. אוקיי. יותר רציני. רק רציני? יותר. כאילו בלי הומור, הוא לא נראה כאילו בדיחה אחת שנאמרת שם, וכל הכל... לא יודע, יש את ה-AI שם. שנראה לי שהוא הומור, כאילו, נראה... ספוינרים, הוא יהיה הבוס האחרון של המשחק. אוקיי, נראה. אז כן, אז שהוא גם לוקח את פאר קריי 6 והופך אותו לסייפיי ביזארי. לא נראו בטריילר, מה שלא נראה בטריילר, אם פחות מהומור, זה דינוזאורים שזורחים באורות ניאון. שהורגים עם לייזרים. פחות בלאד דרגון. אז, אבל עדיין אני כאילו, לא יודע, אני בעדו, אני בעד שהם עושים דברים כאלה. כן, עוד משחק מולטיברס, כן. כן. כמו כן, משחק חדש של סטארשיפ טרופרס. סטארשיפ טרופרס, סטארשיפ טרופרס אקסטרמיניישן, הוא עדיין לא יצא, אמור, הכריזו עליו, אמור לצאת, כאילו עכשיו הוא נמצא ב-Early Access, ואמור לצאת מתישהו ב-2023, כנראה. קו-אופ פרסט פרסון שוטר, שבו אתם נלחמים בארקנידים. כשאופר שלח את זה, הוא כתב משחק שנראה שזה מפספס לחלוטין את הפואנטה, וכאילו, אני לא יודע, אין, כאילו, אוקיי, obviously, בניגוד, אין בו את האלמנט הנקרא לזה סאטירי שיש בסרט של סטארשיפ טרופרס. כן. אבל מצד שני גם בספר אין אותו. אולי זה משחק שקיים בתוך היקום של סטארשיפ טרופרס. וואי, זה יהיה אדיר, אם כן. זה משחק גיוס, כאילו, בתוך הולך. כן, בדיוק, משהו כזה. זה יהיה מצוין, האמת. אני לא חושב שהם עושים את זה, אבל זה יהיה מצוין. כן, אז אני... זה נשמע כמו סוג של Aliens Colonial Marines כזה, לא? אתה פשוט נלחם ב... כן, אתה נלחם בארקנית. כן, אוקיי. טוב. חוץ מזה, עוד ב... אני לא יודע, זה נראה... הוא נראה יפה, לכל הפחות, ואני תמיד שמח לראות בארקנית זה מ... סטארשיפ טרופרס, גם אם זה בלי האלמנט של הסאטירי והקומי של הסרט. פשוט כל המשחקים של סטארשיפ טרופרס שיצאו עד היום אני חושב היו מאוד מאוד גרועים, אז נקווה שזה לא יהיה מאוד מאוד גרוע. אני... I cannot think of a single one. היו כאלה. היה איזה אסטרטגיה אחת שלא בדקתי, ויתכן שהוא היה פחות גרוע. אבל בגדול הם די... היו כמה והם היו די גרועים. אני יכול להאמין בהחלט, כן. יצא טריילר חדש לסרט של סופר מריו, שנראה טוב? אני רוצה להגיד? אני לא יודע. ההתרשמות שלי הייתה שזה הרבה יותר מבוסס על המשחקים, ממש מבוסס על משחקים, לא על העולם של המשחקים, אלא ממש מבוסס על המשחקים עצמם. כלומר, יש שם כמה סצנות שבין מריו והחבורה קופצים על פלטפורמות, ויש שם סצנה שבה משחקים ממש מריו קארט. הם כאילו אמרו, אנחנו רוצים שזה יהיה כמה שיותר רחוק מהסופר מריו ברדרס הסרט הראשון, אז נעשה את זה שיהיה כמה שיותר נטוע בתוך העולם של סופר מריו, כולל כל מה שסופר מריו עושה. לי זה הרגיש כמו צ'קליסט של כל הדברים של זה. אני חייב להגיד שבתור קו מנחה לסרט חדש שאנחנו רוצים שהוא יהיה כמה שפחות הסרט של סופר מריו הראשון, זה לא רע. זה כיוון התחלתי טוב. כן, יהיו ככל הנראה הרבה פחות תלונות על זה שזה לגמרי לא קשור, ומה לזלזל הם חשבו לעצמם, וכזה. מצד שני, אני מאמין שבוב הוסקינס היה יותר מריו מ-whatever קריס פראט עושה שם. כן, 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 אבל התלונות הן כרמת רק על קריס פראט, השאר הווייס אקטורס נראים שסבבה. לא יודע, לי הוא היה נראה כמו רשימת, כמו צ'קליסט כזה של הוא צריך לקפוץ, הוא צריך שיהיה מריו קארט, הוא צריך להגיד let's go, כאילו גם שזה... אני מסכים. כן, זה גם חלק מזה באמת מהתפיסה של אם אתה עושה סרט מבוסס על איזשהו IP קיים, אתה צריך להכניס מלא איסטר אגס כאלה ומלא רפרנסים. כן, אבל תכניס את כל הדברים, וכאילו אתה צריך להכניס את כל הדברים שם, ולא רק, הנה, זה כאילו כל סצנה צריך להיות כזה, הנה הקטע הזה והנה הקטע הזה, בלי, לא יודע. יכול להיות שזה רק הטריילר וזה, אבל... לא, אבל אני לגמרי, אני מבין, כן, איפה זה מגיע, וזה גם יכול להיות שזה יהיה ככה גם בסרט, כי זאת מעין שיטה, כן? רפרנס כ... רפרנס המובי זה כאילו, לא יודע, זה פיקסל זה הרפרנס המובי, כאילו. כן, אתה לא צריך לכתוב בדיחה, זה לא חייב להיות קשור, זה פשוט הרפרנס הוא... הוא הפואנטה, כאילו. הסיבה לקיום של עצמו. כן. עצם הרפרנס זה מספיק.
לא, אין לי בעיה עם רפרנסים, השאלה אם זה יהיה הכל או יהיה סרט גם בין לבין. יש כאן דיון גדול יותר שאני יכול לקחת החל מהריבוט לסטארטרק שג'י ג'י אברמס עשה לפני עשור, ועד ל-The Rings of Power שסיימתי לראות העונה הראשונה שלו אתמול, אבל כן, אני לא יודע, אבל נראה שזה גדול מדי בשביל חמש דקות חדשות של סוף הפרק, אבל כן, יהיה מעניין לראות אם זה כל מה שיש בסרט, או עוד דברים. עוד. נראה, בגדול. אם הסרט יהיה עם הומור בפני עצמו, ולא רק הומור של, היי, תראו, זה כמו בסרט, איזה מצחיקים אנחנו. זה כמו במשחק, איזה מצחיקים אנחנו. כן, בדיוק. ולסיום, אין יותר מדי מה להגיד על זה, God of War Ragnarok ופוקמון ויולט וסקארלט מכרו מלא מלא עותקים. God of War Ragnarok, ה-fastest selling, first party launch בהיסטוריה של הפלייסטיישן. מחר 5 מיליון עותקים ב-whatever. פוקמון סקארלט ופוקמון ויולט מכרו 10 מיליון עותקים בשלושה ימים. אבל זה שני משחקים, אז בעצם כל אחד מחר 5 מיליון, אז זה כמו God of War בערך. מי מחר יותר? כאילו, סקארלט או ויולט? זאת שאלה מצוינת. אני לא חושב שהם אומרים. אני הייתי רוצה לראות את החלוקה, אם יש כאן איזושהי הטייה קוגניטיבית כמו, אתה יודע, שאנשים בסקטר של מה עדיף מצביעים, נוטים יותר להצביע אמינה. גם בבחירות. וגם בבחירות, כן. אז לא, הם לא פרסמו את זה, אבל אני חושב שזה בעיקר צורם, כי זה בעצם מראה שהבעות הטכניות שיש לסקארלט וויולט לא הזיזו לאף אחד בגרנד סקים או פינגס, וכאילו כולם קנו אותו בהמוניהם, אז לא יודע, לאנשי תעשיית המשחקים נהרס את זה בטח מאוד מאוד צרם. השאלה אם זה יפריע במשחק הבא, כי נגיד אני לוחד אסאסינס קריד יוניטי שמחר סבבה, ואז סינדיקט חטף ממנו, אף אחד לא קנה את המשחק הבא. אז כמה מזה היה פרי אורדר, זה כאילו... אני מאמר שלא הרבה מזה זה פרי אורדר כמו שחושבים שזה, ושזה לא יפריע למשחק הבא, אבל זה האימור שלי. זה לא שארקיוס או סורד אנד שילד משחקים טכניים טובים. זהו, ואסוס היה משחק טכני מאוד מאוד מחורבן, אבל לצאת שם הוא היה משחק מאוד מאוד טוב, אז... כן, אבל אני חושב שהרבה אנשים קיוו שזה יהיה... כן. טוב, כן, כנראה ש... אני חושב בשלב הזה לקוות שהמשחקים הבאים של פוקמון יהיו טובים מבחינה טכנית, קצת כאילו, לא... wishful thinking. כן, אין לו עדויות לזה שיש איזשהו סיכוי שזה יקרה במציאות. זה הכל? משהו אחד אחרון, בזמן הקלטת הפרק הזה יצא הטריילר החדש ל-The Last of Us, העונה הראשונה, אני לא יודע, ועוד לא ראינו אותו, ולכן לא אמרנו עליו שום דבר, ואולי גם לא היינו אומרים עליו שום דבר בכל מקרה, כי כבר ראינו את הטריילרים הקודמים. אז זהו, רק שתדעו את זה, זה חשוב. מה שמעניין בעיקר זה לגלות האם תהיה בו את המוזיקה מהמשחק, כי אני וארז צריכים טייטל מיוזיק לפודקאסט החדש שלנו. שאתם, כן, צופים בין זומבים? צופים בין אחרונים, כן. צופים בין אחרונים. נכון, כן, כן. חכו לזה. אוקיי. אולי הוא לא יכיל רק אותי ואת ארז. או-הו-הו. אני וארז ועליון רוזנברג. כן, אוקיי. אז אם אתם רוצים להקשיב לעוד פרקים של גיימפוד, אתם יכולים להיכנס ל-www.gamepod.co.il. עשיתי שינוי קטן בפיד RSS של הפודקאסט בשבועות האחרונים, ככה שעכשיו... שבמקום שיש שם מקסימום 100 פרקים של גיימפוד, יש שם עכשיו 9999 פרקים של גיימפוד. אז אתה יודע, כאילו, מתישהו ב-2100 and something, אתה תצטרך... כן, אתם יכולים לגלול כל הדרך, תלוי מה התוכנה שלכם, אבל נניח בספוטיפיי, אתם יכולים לגלול כל הדרך לפרק אחד ולהקשיב לו. הוא פרק שהוקלט לפני שהיה ספוטיפיי. אז בקושי היה יוטיוב. אז... כן, אז זה יכול להיות נחמד, אבל אם אתם רוצים, אתם יכולים להיכנס לאתר שלנו, ושם יש קישור לדף פייסבוק ולחשבון טוויטר, ולעשות השכרה חיפוש בפוסטים שם וכל מיני דברים כאלה, זה, יש שם את הפיצ'ר הזה. זה הכל לפעם, בעוד חודש מעכשיו, אנחנו נעשה הנגאוט שפרטים עליו יתפרסם בבוא את הנגאוט סיכום שנת 2022 שלנו, ואתם מוזמנים לצפות להזין לנו בלייב שזה יקרה, שוב, פרטים יעלו גם בפרק הבא של הפודקאסט וגם בדף פייסבוק ובחשבון טוויטר שלנו. אותי, אתם מוזמנים להקשיב לי ביחד עם ארז רונן מדבר על פרקים של סטארטרק בצופים את כוכבים, ונראה לי שזהו. נהדר? לא, חומוס צ'יפ סלט? משהו? אתה רוצה להראות את התקופה הזאת? פודקאסט לחלשים. פודקאסט לחלשים. כן, עוד פרויקטים... Rest in pieces. שנפטרו. אז זה הכל. לילה טוב, ולהתראות. לילה טוב, ולהתראות.